שלום לכם, עוד שבוע עשיר באירועים עבר על הכנסת בכל הזירות, במליאה, בוועדות השונות ובסיעות. מה העסיק את חברי הכנסת, מה הנושאים בהם טיפלו, ואיזה הצעות חוק וחוקים עלו כאן במשכן. עובדים בכנסת, אנחנו מתחילים. היועץ המשפטי לממשלה אישרה היום ועדת השרים לענייני חקיקה את הצעת החוק האוסרת על תיעוד פעילות צה"ל בשטחים. חוק אותו יזם חבר הכנסת רוברט אילטוב בתמיכת יושב ראש מפלגתו שר הביטחון אביגדור ליברמן. עם זאת סוכם כי לאחר שיעלה בקריאה טרומית ביום רביעי הקרוב הוא יעבור ריכוך משמעותי. החיילים נשלחים למשימות ואינם יכולים לפעול במרחב התקשורתי ומדיני, לכן עלינו המחוקקים חובה להגן עליהם. על פי ההצעה המקורית שמטרתה היא למנוע תיעוד מקרים כמו זה של אליאור עזריה, יאסר תיעוד או הפצה ברשתות חברתיות של פעילות צבאית בשטחים שבכוונתם לערער את רוח חיילי צה"ל. העונש על מפרי החוק ינוע בין 5-10 שנות מאסר. עם זאת, לפי הסיכום שהושג בטרם הצבעת השרים, החוק ישונה בהמשך כך שהאיסור יוטל על הפרעה לחייל בעת מילוי תפקידו, בדומה לחוק האוסר הפרעה לשוטר, והעונש יוקטן משמעותית ויעמוד על עד 3 שנות מאסר. בתגובה לאישור כתב שר הביטחון בדף הטוויטר שלו, אני מברך את ועדת השרים לענייני חקיקה על אישור הצעת החוק של ישראל ביתנו, לאסור צילום של כוחות הביטחון כדי להכפיש אותם. חיילי צה"ל נתונים במתקפה מבית של עוכרי ישראל ותומכי טרור שמחפשים להשפיל, לבזות ולפגוע בהם. נשים לזה סוף. בישראל ביתנו כנראה הבינו שיש בעיה עם המציאות, אז במקום לנסות לשנות אותה, החליטו לנסות להסתיר אותה. חוק המצלמות הוא חוק הזוי ופופוליסטי, עוד אחד מהחוקים של ישראל ביתנו, שכבר תוך כדי תנועה הם כבר מתחילים להשתנות ולא הסתיימו באותה דרך. אם בישראל ביתנו רוצים באמת להגן על חיילי צה"ל, כדאי שיתחילו להגן עליהם מפורעי החוק האמיתיים בשטחים ואלה המתנחלים. הצעת חוק זו מהווה מודעה ברורה של ממשלת ישראל, שמה שהיא עושה בשטחים הפלסטינים הכבושים מהווה פשעים חמורים העלולים לסבך אותה משפטית ומוסרית. הצעת החוק עוררה לא מעט תגובות נגד, ומלבד הבעייתיות של החוק הנוגעת לסוגיות של פגיעה בזכויות האדם וחופש הביטוי, ישנם סימני שאלה רבים אחרים, למשל מי יבצע את האכיפה בשטח, הרי שמדובר במאות תיעודים מצד אזרחים ישראלים, אך גם מצד אזרחים פלסטינים ואזרחים זרים נוספים שהחוק הישראלי לא חל עליהם. וואי, זה סרטון! לא ברור גם מה אומר החוק בנוגע לתיעוד עימותים מצד פעילי הימין ולא גורמים פרו-פלסטינים, למשל במהלך פינוי מאחזים כמו זה שראינו היום במערב תפוח. אסור להישאר תמימים. ברור לנו שהתופעה שכל מיני ארגוני דה-לגיטימציה מגיעים לשטח עם מצלמות כדי להפריע לחיילי צה"ל ולא כדי לתעד שום דבר. הם משתמשים במצלמה ככלי כדי להישאר בשטח. אז נכון שהחוק צפוי לעבור עוד שינויים רבים בדרך ואף להגיע לפתחו של בגץ, אך עדיין, אם מטרתו היא להילחם בדה-לגיטימציה של צה"ל, הוא עלול להתאפס כצעד הסתרתי ובסופו של דבר להביא יותר נזק מהתועלת. מדוע הציבור משלם 8 מיליארד שקלים של עלות עודפת בחשבונות החשמל? זה משום חוזה הגז היקר בין חברת החשמל ומאגר תמר, ואת זה ניסו לברר היום בדיון הוועדה לביקורת המדינה. היינו שנה וחצי בלי הספקת גז בגלל פיצוץ הצינור המצרי. החוזה הזה נחתם בחירום, אין עוררין על כך, והוא היה צריך להיחתם בדחיפות רבה ביותר. אלא שמאז חלפו שנים רבות. הממשלה השאירה את חברת חשמל להיאבק לבד. ופחות או יותר... זה גם כתוב בדוח. במקום, לא, אבל מילא הייתה נשארת בצד הניטרלי. רבים בממשלה עזרו במקום לחברת חשמל למונופול הגז. עסקת חברת חשמל, כפי שציין יושב ראש חברת חשמל, נכון להיום, ברמה הנקודתית של היום, מחיר הגז בה הוא יקר ממה שהיינו רוצים לצפות, אני שותף לאמירה הזו. זה נובע, אבל צריך להבין בכמה דברים. אחד הוא משיטת הצמדה מאוד בטוחה, אבל שעולה על פני זמן. אני יכול להגיד שמחירי הגז הטבעי באירופה היום
הם גבוהים משמעותית, משמעותית ממחירי חברת חשמל. שנים עברו מאז מתווה הגז, ודוח מבקר המדינה קבע כי החוזה הוא המחדל היקר ביותר בתולדות המדינה. יושב ראש הדירקטוריון של חברת החשמל יצא נגד המינוחים. מדובר בהסכם שהוא חיוני למשק. אני חושב שההסכם הזה הוא הצלת, לא פחות מאשר הצלת נפשות. סיכרנו. ואחרי שאמרתי את זה, המחיר שהיום משלמת מחברת החשמל בגין ההסכם הזה הוא מחיר גבוה, וצריך לקיים את הפעולות הנדרשות על מנת להוריד אותו, ואת זה אנחנו עושים. היסטורית? בואו, עשינו פה שיעור היסטוריה, היה לחץ 2012, לא היה גז ממצרים, אתם רוצים להיכנס עוד יותר. יש כאן עושק של הציבור על ידי מונופול מוכרז שמחזיק בזיכיון למשאב טבע של מדינת ישראל, של הציבור הישראלי, נקודה. שום תירוץ אחר לא ייפה את זה. אבל מה שעורר את הבאז, את העניין סביב הדיון הזה, היו הפרסומים סביב יושב ראש מפלגת עבודה אבי גבאי, שכזכור התפטר מהממשלה על רקע אישור המתווה. לפיהם חברות הגז הציעו לגבאי עבודה בשנת 2003, והוא טען אמש בראיון לחברת החדשות כי ראה לנגד עיניו רק את טובת הציבור. גם היום בישיבת הסיעה התייחס לדברים. השבוע חזרו כוחות החושך לפעול יחד, חברות הגז והפוליטיקאים שמחוברים אליהן. בהסכם של חברת החשמל יש אופציה לעדכון מחיר. חברות הגז מפחדות שנדבר על זה. דירקטוריון חברת החשמל בגד בציבור. הוא קיבל הוראה פוליטית שלא להתנגד למתווה הזה ומחר אותנו. ראש הממשלה, שהבטחת מאות מיליארדים של שקלים למשק הישראלי, איפה הם? בימים אלו יושב ראש המפלגה שלך, אבי גבאי, מדובר לגבי כך שהוא רצה לעבוד אצל טייקונים ורצה להרוויח שם כנראה משכורות מאוד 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 גבוהות, ואחר כך גם דווח על ידי השר שטייניץ שאותו מר גבאי ביקש ממנו לא לפגוע בטייקוני הגז. ואני, אם אינני טועה, יודע שאת זו שגם תמך באבי גבאי להיות יושב ראש המפלגה. והשאלה אם הדיון הזה מתקיים בצורה נכונה בימים אלו, כשכל העננה הזאת רובצת סביב המפלגה שלכם וסביב יושב ראש המפלגה שלכם. והצרכן שלנו משלם מיליארדי שקלים יותר, אמר מבקר המדינה. 8 מיליארד שקל, אמרה אז פרקה שהייתה רשות החשמל, זה יעלה לנו 13 מיליארד שקל, ואני באה ואני אומרת, מישהו צריך לאזן את זה. זה שיש לנו שדות גז לא יכול להיות הגיוני שנשלם יותר, ואף אחד לא רואה שקל הנחה. 5 שנים לאחר המתווה, והיום עולים סימני שאלה קשים לגבי התנהלות חברות הגז וחברת החשמל. מהדיון יצאה קריאה ברורה לפתוח את החוזים המנופחים כבר בשנת 2019, ולא מאוחר יותר כפי שתוכנן, כדי לתקנם ולחסוך עלויות לאלתר, עלויות שנפלו כמעט כמו תמיד על כתפיו של הציבור. חברי ועדת החינוך, התרבות והספורט דנו בסגירת הטלוויזיה החינוכית הצפויה להתרחש ב-14 באוגוסט על פי החוק. בישיבה שהתקיימה קראו חברי הכנסת לשר החינוך נפתלי בנט שלא לסגור את החינוכית. יושב ראש הוועדה יעקב מרגי קרא לראש הממשלה לכנס את הגורמים האחראיים ולהגיע להחלטה שתשאיר את החינוכית עצמאית כפי שהיא כיום. ליבנו עם העובדים ועם העובדות, אבל בראש ובראשונה אנחנו מדברים כאן על מפעל שהוא נותן שירות לילדי ישראל, מעצב את זהותם ואת תרבותם, וחשיבותו רבה ביותר. אנחנו נצא היום בסיכום שנקרא גם לראש הממשלה, גם לשר התקשורת, יחד עם שר החינוך, להתכנס, להביא תיקון חקיקה ושהחינוכית תישאר. ועדת הפנים והגנת הסביבה עסקה בבעיית המסתננים והפליטים בדרום תל אביב. מפקד תחנת משטרה שרת, סגן ניצב צחי שרבי, הציג נתונים מדאיגים אודות עלייה במקרי הפשיעה והאלימות מאז נסגרו מתקני חולות וסהרונים. הוועדה דנה גם ביישום חוק הפיקדון המחייב מעסיקים להפקיד בכל חודש אחוז מסוים ממשכורת העובד בקופה שתעמוד לרשותו כשיעזוב את הארץ. אין יכולת לאכוף גם ברמה המנהלית, כי ברור לכל בר דעת שלהגיע למיצוי בהליך הפלילי זה טיפה הרבה יותר מורכב. ואנחנו לא דנים פה באנשים שהם ישראלים עם תעודות זהות כחולות, עם יכולת אכיפה רגילה, כאשר כל צד מעיד בצורה נורמלית, מגיע ונותן את העדות שלו. במקרים האלה אנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו מידיים קשורות מאחורי הגב.
הוועדה לביקורת המדינה בראשות חברת הכנסת שלי יחימוביץ' קיימה דיון מעקב שני בנושא יחסי חברות התרופות והרופאים במערכת הבריאות ופעילותן של התועמלניות הרפואיות, הלוביסטים, במוסדות הבריאות. זאת בעקבות כתבת התחקיר של רביב דרוקר מערוץ 10. לא מדובר באיזה כמה תפוחים רקובים, אלא מדובר בכלל הנוהג. והכלל הנוהג הוא שיש קשרי כך ותן מאוד ברורים בין התועמלניות לרופאים, לאחים, אחיות, רוקחים, רוקחות. הן חשופות למידע שלא אמורות להיות חשופות לו, הן משפיעות על מרשמים. היה לנו שורה של סיטואציות שפשוט רופא קשר באופן מובהק בין המרשם שהוא ייתן, איזה תרופה הוא ייתן, לטובות ההנאה שהוא יקבל. השדולה לחיזוק וקידום ישראלים יוצאי אתיופיה בישראל קיימה ישיבה בנושא שוויון בחינוך, בהשתתפות יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ושר החינוך נפתלי בנט. השדולה עסקה במתן הזדמנויות ליוצאי אתיופיה ושבירת תקרת הזכוכית במטרה ליצור שוויון בחברה הישראלית. הקהילה שלנו רוצה כל כך להשתלב. היא רוצה לתת מעצמה, היא רוצה להביא את עצמה, את הידע שיש לה, את היכולות שיש לה. ויש לי איזושהי הרגשה, זה לא הרגשה, אתה פוגש את זה ביום יום, אתה מול מחסום, אין, אתה לא שווה, אני אחליט בשבילך. לא אתה תחליט, לא אתה תאמר את הדברים, לא אתה תביא את עצמך. אני יודע בשבילך מה טוב. כנס נשים מועמדות לרשויות מקומיות התקיים היום בכנסת ביוזמת חברות הכנסת. מטרת הכנס לעודד נשים להצטרף לרשימות מפלגות ולהתמודד בעצמם לתפקיד ראשות הרשויות. אני לא אומרת שאני יותר טובה מהם, אבל אני בוודאי לא פחות טובה. והחלטתי לעשות מעשה, להגיש מועמדות לרשות העיר, והשאר אתם יודעים, ראשונות שהצביעו והגיעו למטה שלי היו נשים, ואנשים ארגנו ורצו ועשו הכל, ורק לאחר מכן באו הגברים, ואז הציגו, זה בעלה של נורית וזו בעלה של רבקה, ככה הציגו את הגברים. אני רוצה רגע להפריע לך, היא הייתה מרץ, והצביעו בשבילה נשים מכל הגווני הקשת נכון. של המפה הפוליטית, נכון. ונשים, נשים תימניות מהשכונה שלי באו ורבו עם הבעלים, ואת לא יודעת, רבו עם הבעלים והם אמרו, אתם תתמכו במי שאתם רוצים, אבל אנחנו תומכות ביעל גרמן, וככה היא השיגה את הרוב להיבחר. של הוועדה הזו זה שדברי חכמים בנחת נשמעים, ולכן מי שמדבר הוא מדבר ואך ורק הוא ואחרים שומעים, וגם אם מישהו מרגיש שהוא עומד להתפוצץ שירשום, אחר כך יהיה לו זכות דיבור. גם יושב ראש ועדת החוקה ידע כאשר עוסקים בחוק המואזין, הסיכוי לדיון שקט ורגוע שעומד בכללי חוק הרעש שואף לאפס. תן לו לצאת. טוב, תן לו לצאת. לך לסוריה, אדוני, שם זה הפרלמנט שלך, בסוריה. מחבל, טרוריסט. לך לסוריה. חבר הכנסת זחאלקה התייצב בוועדה, אך ורק כדי להכריז שחברי הרשימה המשותפת מחרימים את הדיון. אנחנו מחרימים את הישיבה הזאת. כי זו ישיבה של הצגה גזענית, לא. יוקב, ואתה מחרים, מה תגיע? רוברט, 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 תן לו. הוא אז זה היה לפני הכנסת, הוא בא להצטלם, הוא בא להצטלם. אז הוא... אלף שנה הייתה, היה מאזן, אתם, ואתם בכלל מתנחלים, שאתם עוברים הלכות המדעמי, אתם עבריינים. אבל האמת שהדיון היום על קידום חוק המואזין נכשל הרבה לפני זה. חברי הכנסת החרדים שיתפו פעולה עם הרשימה המשותפת ולא בפעם הראשונה, ותרפדו את הסיכוי שהחוק יתקדם. לאחר ששוחחנו, חבר הכנסת טיבי ואני, ששוחחנו יחד בעניין הזה, אני סבור שהחוק הזה אסור שהוא ימשיך. אני גם דיברתי על זה עם יושב ראש הקואליציה, דיברתי על זה גם עם מציע ההצעה שדי מרוגז עליי בזה, אבל אני לא מתכוון לשנות בעמדתי. זאת עמדתה של יהדות התורה. זאת עמדתה גם של ש"ס. המתקפה לא איחרה לבוא, וחבר הכנסת יוגב מיוזמי החוק האשים את חברי הכנסת החרדים בשיתוף אינטרסים בשביל חוק הגיוס. החיבור הזה בין הערבים לחרדים הוא חיבור עצוב. החרדים ימכרו את ארץ ישראל, החרדים ימכרו את מדינת ישראל, החרדים ימכרו את השינה של אזרחי ישראל, והכל בכדי להשתמט מגיוס. ולמרות שהדברים היו ידועים עוד בטרם כינוס הוועדה, היא בכל זאת התכנסה לדיון נוסף ללא הצבעות. חבר הכנסת יוגב רצה לבדוק איך המשטרה אוכפת את עוצמת הדציבלים של המואזין בערים המעורבות.
יש בידיכם את כל הכלים. מצד שני, אתם יודעים איזה נזק וזה נגרם לתושבים שגרים. יהודים כערבים, לא משנה. למה אתם לא עובדים? למה אתם לא עושים? נציג המשטרה דיבר על כך שיש אלפי תלונות על רעש, אך לא חשף נתונים ומספרים, גם לא לגבי דרכי האכיפה. אני לא רוצה להעביר חצים לא למשטרה ולא למישהו אחר. יש פה עניין שאנחנו רוצים שקט, ומישהו רוצה את הנוכחות שלו ולהכריח את האחרים לשמוע אותם. יש הסדרה גם בצרפת, גם בשוויץ, גם בערב הסעודית יש הסדרה. לכולם ברור שחוק המואזין לא יתקדם, בוודאי לא בקרוב, אבל מקווים ללחוץ על המשטרה לאכוף את הבעיה על בסיס חוק הרעש הקיים, בכך שהם יציגו נתונים בדיון הבא כשזה ייקבע. אם זה מה שיקרה, חוק המואזין יהיה לכל הדעות מיותר. המליאה דנה היום בציון יום העירוניות בכנסת להעלאת המודעות ליתרונות של העיר כמשאב המעודד קהילתיות. במהלך נאומו הציע שר הפנים אריה דרעי משס שבכדי לשפר את השירותים ברשויות בארץ, יש לאחד מספר רשויות מקומיות לאשכולות אזוריות. ראינו את המודל הזה באירופה, זה אשכולות. אשכולות מונציפליות שמצרפים בתחת אשכול אחד, 10-15 רשויות מקומיות. בעשר שנים הבאות, רוב מדינת ישראל תהיה מאושקלת תחת אשכולות, וחלק גדול מהשירותים הם יתחילו להיות תחת אשכולות אזוריים. זה גם הרבה יותר רעיל, הרבה יותר זול, הרבה יותר טוב לאזרח. ועדת הכלכלה של הכנסת דנה היום בכוונת משרד החקלאות ומנהל מקרקעי ישראל לגבש תוכנית להקמת אתרי הסגר חדשים עבור משלוח של בעלי חיים המיועדים לשחיטה בישראל. חברת הכנסת יעל גרמן מיש עתיד וחבר הכנסת מוסי רז ממרץ הציעו לסמן את הבשר שהגיע במשלוח חי בכדי לאפשר לקונים להחליט אם לקנות אותו או לא. אני לא שומרת מצוות ואני לא רוצה לדעת שהבשר שמגיע למדינת ישראל ומגיע לצלחות שלנו עבר את העינויים הנוראים האלה שאנחנו כל פעם מחדש רואים. מדובר כאן על פשע מוסרי, ואת הפשע המוסרי הזה צריך לתקן, צריך לסמן את הבשר הזה על מנת שהציבור אולי יחליט לא לאכול ממנו, שיוכל ממגדלים מקומיים במחיר יקר יותר אולי. בהמשך קיימה ועדת הכלכלה דיון נוסף בנושא דיווח מנכ"לית משרד התחבורה והבטיחות בדרכים על ההליכים התחרותיים ליישום החוק בעניין מוניות השירות. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת איתן כבל מהמחנה הציוני, הביע את התנגדותו לביטול הענף וברך את הרפורמה החדשה המעודדת את העלייה בשימוש בתחבורה הציבורית. אילולי העובדה שהוועדה ואני בראשה ניהלנו קרב איתנים בראש ובראשונה מול משרד התחבורה ועוד יותר מזה מול משרד האוצר, כדי לשנות גישה שלטעמנו הייתה שגויה מאוד, בעצם לפרק את ענף מוניות השירות. ועדת הכספים קיימה דיון מעקב בנושא סירובן של חברות הביטוח למכור ביטוחים מקיפים לנהגים. מעוז רוזנפלד, נשיא סוכני הביטוח, טען כנגד חברות הביטוח שאינן מבטחות אדם עם שתי תביעות. עורך דין גיל סלומון, סמנכ"ל רגולציה של איגוד חברות הביטוח, טען מנגד כי חברת ביטוח היא עסק כלכלי. לא יכול להיות שמבוטח שהכנה את הרכב בקניון, חזר והאוטו שמצא את האוטו שלו אחרי תאונה, ולא יכול להיות שאזרח תמים שיהיו לו שתי תביעות לא יתקבל לביטוח. אדם נכנס לבנק, ויש לו, שהיה לו בעבר, או בעבר הוא היה אזרח בסדר, ובשנים האחרונות יש לו קשיים בחשבונות שלו ויש לו טוב. מצב כלכלי קשה. הבנק מחויב לתת לו הלוואה? לא. הכנסת קיימה היום טקס בנושא רוצה להיות שווה בשנת הבת מצווה. דורית בייניש, נשיאת בית המשפט העליון לשעבר, ברכה את בנות המצווה, בנות של עובדי הכנסת החוגגות. אני רוצה לאחל לכם ימים יפים בשנה הזאת של הבת מצווה. ימים יפים מכאן ולהבא. תהנו ממה שיש ותחשבו איפה הטוב ומה אפשר לתרום ולהוסיף לטוב הזה.
66. הצעת החוק, חברי הכנסת, נא לשבת. לא מוכים. לאחר שהתברר כי שני חברי כנסת מהקואליציה, מירב בן ארי ואמיר אוחנה, הצביעו בעד החוק, אמר יושב ראש הקואליציה כי נתן חופש הצבעה לחברי הכנסת, ואילו חבר הכנסת יואל חסון מהמחנה הציוני מיהר לסתור את דבריו. לאחר שאושרה ביום ראשון על ידי ועדת שרים לענייני חקיקה, עלתה היום במליאה הצעת החוק לאיסור תיעוד של חיילי צה"ל. על פי ההצעה, צילום והפצה של לוחמי צה"ל במהלך פעילותם ייחשב לעבירה פלילית שתגרור עונש מאסר שינוע בין 5 ל-10 שנים. זאת במקרה שהצילום נועד לערער את רוח חיילי צה"ל, תושבי מדינת ישראל, או לפגוע בביטחון המדינה. השר צחי הנגבי הבהיר בדיון כי לקראת הקריאה הראשונה תובא ההצעה בנוסח שונה. המתנגדים להצעה הסבירו כי הניסיון למנוע את תיעוד החיילים במרחב הציבורי ביהודה ושומרון עלול לגרום נזק רב לתדמית ישראל בעולם. אולי אותם החיילים שאנחנו שולחים אותם למשימות ולחזית, הם בכלל לא צריכים להיות בחזית המדינית, הם לא צריכים להיות בחזית של פייסבוק, והם לא צריכים להיות בחזית של ארגוני BDS, שסקירה חיובית לעולם לא נקבל מהם. הצעת החוק הזאת מנוגדת לרוח צה"ל ולערכי צה"ל, ורק הפרסום שלה עוד לפני שהיא חוקקה, עכשיו כשאתם מעבירים אותה, רק זה נותן כבר כלי עבודה בידי כל ארגוני ה-BDS. חברי ועדת העבודה, הרווחה והבריאות קיימו היום דיון בהצעת חוק לפי השימוש בקנאביס לצריכה עצמית לא ייחשב כעבירה פלילית אם ייאכף במשך 3 פעמים. לפי הצעת החוק, המשטרה תאכוף את עבירת השימוש בקנסות של בין 1,000 ל-3,000 שקלים. הצעת החוק לא תחול על קטינים וחיילים וכן על מי שביצע פשע נוסף. המשטרה הציגה בדיון נתונים ולפיהם מדי שנה נפתחים כ20,000 תיקים פליליים בגין שימוש עצמי בסמים. יותר מ10,000 תיקים נפתחו בחצי השנה האחרונה. האיסור הפלילי הוא איסור קשה והוא לא מתאים להתנהגות הזאת, ולראיה האיסור הפלילי הזה בעצם מפליל הרבה מאוד אנשים שלפי התפיסה שלנו הם לא עבריינים ולא פושעים, ומי שהופך אותם לכאלה זה החוק ולא ההתנהגות שהם ביצעו. המדיניות שנהגה עשרות שנים במדינת ישראל, האם זו המדיניות הנכונה או שהאם יש מדיניות אחרת שיכולה להשיג תוצאות טובות יותר? כי פה אני אומר ביושר על השולחן, צריך להודות על האמת, המדיניות הנוכחית נכשלה. חברי ועדת השקיפות התכנסו לדיון המשך בהיעדר שקיפות התקציבים המופנים להוסטלים לאנשים עם אוטיזם ומוגבלות שכלית התפתחותית. בדיון הקודם עלתה הטענה שניהול התקציבים המיועדים למוסדות מסוג זה לא מתבצע כראוי ולא מספק את הנתונים הנדרשים לשקיפות. זה לא באמת דיון על תקציב, זה דיון על החיים של אנשים שחיים במקומות האלה. זה דיון על הילדה עם האוטיזם שמגיעה אחר כך הביתה עם סימנים כחולים, ואף אחד לא מבין מאיפה הסימנים האלה ומה קרה שם, ואין שום צילום ואי אפשר לדעת מה התרחש, וזה בכלל לא דווח למשרד הרווחה, מסתבר בדיעבד. ומאחורי שורת התקציב שאנחנו מנסים להבין מה היא ולמה היא מתוקצבת בצורה הזאת, ואם הכסף באמת מגיע להוסטלים או לא מגיע, ואיך נראה מערך הפיקוח של משרד הרווחה, מאחורי המספרים האלה נמצאים אנשים, ולאנשים האלה מגיע לחיות בכבוד. והתפקיד של משרד הרווחה זה לוודא שהם חיים בכבוד. שדולת הזמר העברי בכנסת, בראשות סגנית יושב ראש הכנסת, חברת הכנסת נאוה בוקר, דנה במצב הכלכלי הקשה של רבים מאומני ישראל הוותיקים. זאת לאחר שזמן רב נשמעות טענות לגבי היחס הבלתי הולם של המדינה לאומנים בשלהי הקריירה. היינו עדים לכל כך הרבה מקרים של אומנים יוצרים, מבצעים, גם יש עובדי במה שפשוט הגיעו למצב שהם בחרפת רעב. אנשים שבזמנו הגיעו לגדולות, שמחו אותנו, ריגשו אותנו, אנשים שאני גדלתי עליהם, נותרו חסרי כל. האנשים האלה, באמת, אני חושבת שאנחנו, אסור לנו להתעלם מהמצוקה של הדור הוותיק, של אומני ישראל. אני חושב שהשמירה של המורשת הזאת, של האומנים הוותיקים, שמירה על עצמנו, על פנינו כתרבות, כחברה. וכל הכבוד לזמן. תודה רבה.
זה מה שעשתה הכנסת השבוע, נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.